אומר הבן איש חי, אומר נשות אמי היקרות, ראו חיבורי זה, אין בו חרב החותך את הבשר, ולא אש הממיסה השומן, אבל יש בו דברים המאירים את המחשכים, וזורחים דוגמת השמש בצהריים, אשר בהם יתעורר האדם, יקיץ המנמנם, ויפקח השיקור. אנחנו בדור של שיקורים, תרתי משמע, אוהבים סטלות, אוהבים התנדנדויות, אוהבים ראש באוויר, אוהבים לעוף לשמיים. אנחנו בדור של אוהבים שינה, ישנים, גם שערים, אנחנו עדיין ישנים. אנחנו בדור של אוהבים אורות, פרוז'קטורים, פצצות, תאורות. אומר הבן איש חי, אני לא בא לחתוך לכם בבשר, לשרוף לכם את השומן, לא בא להרוס לכם שום דבר, אני לא בא לעשות לכם דיאטה, אני רק בא להוריד לכם את השאריות, את המותרות, את הפסולת שאספתם בחיים. רבותיי, דור תהפוכות המה. פעם, לא הרבה זמן אחורה, אני חושב כבר אפילו בדור שלך אפשר להגיד שאתה נולדת, אז אבא אף פעם לא ראה את הבן שלו מעשן סיגריה. לא היה דבר כזה, בן מדליק סיגריה ליד אבא. היה כבוד. זאת אומרת, ידוע שהיה לעשן זה לא היה כבוד גדול, והתרנו, יותר נכון, התריעו בפני אנשים, או הילדים, ההורים, לא להתקרב לילדים מעשנים. זה נחשבים בנדיטים, עבריינים, מקולקלים, לא מחונכים, לא מנומסים, מסוכנים. ככה היה בדור שאני חושב שלך. שזה, היית בחור צעיר לפני 30-40 שנה אחורה. אומר הבן איש חי, תראה מה זה דור תהפוכות המה. היום ילדה מעשנת מול אמא שלה. ובמקרה הטוב זה סיגריה, ולא ירוק. היום אבא ובן קונים ביחד גלגלים סיגריות אחד לשני. היום אבא ובן מעשנים אחד בפנים של השני. זה עושה עיגולים, זה דוחף לו את החץ בפנים. היום ילדה חופשי מעשנת ליד אמא שלה. נרגילה, סיגריות. ושלא נדבר על הילדות האלה שבאות מסטוליות אחרי שנטלו גם סמים. אומר הבן איש חי, תראה מה זה דורות. דור, דור. דור תהפוכות המה. המה לא ידעו דרכי. כמה זה היה בושה פעם לעשן. היה כבוד להורים. היום לא מתביישים לעשן בפני ההורים, עם ההורים, ועוד לשלוח את ההורים להביא להם סיגריות. ואני שואל אתכם שאלה ככה דימונה. באיזה דור היה יותר חינוך? כבוד בדור שהתביישו לעשן ליד ההורים, או בדור שמעשנים עם ההורים ובפני ההורים? שמה? כולם פה מסכימים עם הבחור שענה את זה? כולם מסכימים? באיזה דור היה יותר חינוך? באיזה דור היה יותר שלווה מהילדים? באיזה דור היה יותר שקט, נחת, גאווה אמיתית? באיזה דור? שיתביישו מההורים, או שלא יתביישו מההורים? אתם כולם מסכים איתי ושזה הדור? אוקיי. זאת אומרת, הדור הזה שעכשיו הכל פתוח והכל מותר מול ההורים, זה הסכנה בעצם של הילדים, של ההורים ושל כל החיים. בואו תשמעו מה הבן שחי עוד כותב. אומר הבן איש חי, שבהתחלה, בדור של הנורמלי, המכובד, הכבוד האמיתי שהיה, הדור הצנוע, התמים, ילדים היו עומדים שהורים מגיעים מהעבודה שהם נכנסים. הורים היו מגיעים הביתה, אז היו מציעים להורים, הילדים מציעים להורים, קוסטי, קפה, גיגית חמה לרגליים, מסאז', אבא, אמא, אתם עייפים.
אני טועה, אני מדמיין? כאילו, זה לא הרבה זמן אחורה, בואו, שנייה אחת, יש פה אולי חבר'ה צעירים שקצת נראה להם דמיוני, מדע בדיוני, משהו משנות ה... לא, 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 זה לא, לא, אני לא הולך רחוק, רבותיי, אני... 80. אני רוצה, אני מדבר על שנות ה-80, כן, אני מדבר על 40 שנה אחורה, לא 400. אני מדבר כולה דור וחצי, שתיים אחורה, זה לא בשמיים. תגידו, הבאתי לכם עכשיו גמרא, הבאתי לכם משהו עכשיו מהתנך, מיציאת מצרים, מהאוהל. לא, אולי אוהלים יש בדרך לכאן. מה שהיה מצחיק פה בדרך לכאן, אתה רואה אוהל גמל ומרצדס 2019. משהו מטורף. כן, אוהל, אין לו מיטה, אבל יש לו מרצדס. שתבר שם, לא משנה. ככה היו מקבלים פני הורים, אומר רבן איש חי. ובדור תהפוכות הם שלא יודעים את הדרכים של הקדוש ברוך הוא. שהורים נכנסים הביתה היום, הילדים עסוקים בשלהם. כל אחד בפינה שלו, כל אחד במחשב שלו, כל אחד באייפון שלו, בעיסוקים שלו. ואיך שנכנסים ההורים, עוד לילדים יש טענות כלפי ההורים. לא מציעים, לא קמים, לא אומרים שלום, לא מנשקים, לא מחבקים. עוד טוענים טענות כלפי ההורים, ממיסים, מורידים, מבזים, מבקשים, חצופים. למה? אומר רבן איש חי, כי הדור הזה יתהפך לגמרי. הם הפסיקו לדעת הדרכים שלי. הם לא רוצים תורה. הם לא רוצים ילד בן תורה. הם מעדיפים אותו, יודע, אלגברה, מתמטיקה, ליבה, חרטטיבה, שידע ביולוגיה, שילמד כימיה, שיהיה חכם, שיהיה גאון, שיהיה דפקט, אבל שלא יהיה יודע דרכי השם. כי מי שיודע דרכי השם, כל מה שעכשיו אמרתי, לא מאשנים מול אבא, קמים שאבא נכנס, מנשקים את הידיים, זה לא כתוב בליבה. זה כתוב בתורה, שמי שיש לו כיפה על הראש ולא מקיים את מה שאמרתי, הוא בעצם יש לו כיפה אבל לא מקיים את התורה. אומר רבן איש חי, לא היה דבר כזה פעם ללכת לישון בלי לנשק את היד ואת הראש של ההורים, בלי להגיד לילה טוב לאבא ואמא. אני גדלתי בבית, כמו שאתה אמרת פה, שנות ה-80, שלא היה דבר כזה לשים את הראש על הכרית אם לא נותנים נשיקה וחיבוק לאבא ואמא. היום אני רוצה להגיד לכם את העובדות שיש בשטח, שזה כבר לא מדובר על נשיקה וחיבוק ולילה טוב. היום ההורים נרדמים בזמן שהילדים בחוץ מטיילים, מעשנים, שותים, נוגעים, עושים, מכניסים להיריון לילדות. מה לא? אומר רבן איש חי, למה? כי דור תהפוכות המה. כי הם לא יודעים את הדרכים שלי, מה מותר ומה אסור. במקום לקבל את הדור של שנות ה-80, גם היום ב-2020, הם מה עושים? מבזים את התורה שלי, צוחקים עליה, רומסים אותה, קוראים אותה, משפילים אותה, מתביישים בה. איש שמאל לא מתבייש שהוא שמאלני. שמאל רדיקלי לא מתביישת לצעוק בריש גלי שהיא שמאל רדיקלי. היא לא מתביישת להגיד דעתה בערוץ 13, 12, 20, 25, ג'נדם 354. הם, את דעתם, האנטי תורה, האנטי... הקדוש ברוך הוא לא מתביישים להגיד. הם גם לא מתביישים להתנהג, לעשות, לבזות, לרמוס, להשפיל, לדרוך. הם לא מתביישים. ואנחנו, שבאנו מהמקומות האלה, הפשוטים, עמך ישראל, אנחנו מתביישים. אם אנחנו מתביישים מדרכי השם, אנחנו בסוף נגיע לדור תהפוכות המה. אתמול התקשר אליי בחור, קרוב שלי מאוד, יש לי מישהי שמגיעה הרבה לשיעורים שלי, היא התחננה מאחד העוזרים שלי לדבר איתי. היא רצתה לזעזע אותי, אורי. אתה חייב לשמוע מה חברה הראתה לי, באמצע הלילה. יצאתי אתמול ככה משיעור, ואחרי השיעור, בואו תשמעו מה שמעתי. היום זה טרנד. פעם, הבילוי של האימהות היה ניחום אבלים, היה לשמח חתן וכלה שבוע לפני החתונה, כולל ביום החתונה, כולל שבוע אחרי. זה היה שבועיים של לשמח. פעם הבילוי של ההורים היה בתי חולים, לבקר חולים.
אחרי עבודה, הלוס שלו אחרי עבודה, מי חולה הולכים לבקר, מי נולד הולכים לתת מתנה, מי יש לו חתונה הולכים שמח אותו, להכין לו עוגות, זה, ככה היה. אני טועה מה שאני אומר, אני לא לחכו, אני 40 שנה אחורה, אני טועה? רבנו, אני טועה? יודע מה היא סיפרה לי אתמול? שהדור שלנו, מה הטרנד, מה הדבר עכשיו הוואו של ההורים? אחרי העבודה, האימהות יוצאות לדיסקוטקים וברים, מתמסטלות, עושות סמים, בזמן שהבעל יושב כמו טמבל ומצלם אותם ומעלה אותם לכל האתרים, והם לא עושות את זה לבד. היא בת 45, מנסה לראות כמו בת 20, בזמן שהבת שלה בת 18 ומתה לראות בת 40. זה היום הבילוי של ההורים עם הילדים. בזמן שהבילוי של ההורים שלנו עם הילדים היה הולכים לבקר חולים, הולכים לנחם אבלים. אומר הבן איש חי, אתה יודע למה זה נהיה ככה? כי דור תהפוכות אמא. אמא הם, הם שכחו את הדרכים הישרות שלי. פעם מה זה? הבן איש חי מביא בחוקי אנשים שפעם אישה שהייתה שוקעת השמש, אישה לא הייתה יוצאת מפתח הבית שלה. איך שהייתה שוקעת השמש, נשים לא יוצאות מפתח הבית. אחד, זה לא צנוע. שתיים, מה יגידו אם יראו אותנו בחוץ בשעה הזו? שלוש, זה מסוכן הלילה. ידוע שעץ הרע קיים בשעות של למד יוד, למד יוד תף. בלילה. נשים לא יוצאות בלילה מהבית. בטח לא לבד. בטח לא רווקות. בטח לא בלי הבעלים עם נשואות. זה היה הדור של שנות ה-80 בערך. והיום, לצערי, הבנות של היום מתעוררות בשקיעה. מה שפעם היו מתעוררות בזריחה והולכות לישון בשקיעה, היום מתעוררות בשקיעה. מהסטלה של הלילה שלך לישון בזריחה. מהחולי, מהתאווה, ממי שהיא נפגשה ועם מי שהייתה בלילה והלכה לישון עייפה ב-6-7 בבוקר. אז היא צריכה לישון את ה-10 שעות שלה, כי שנת לילה מספיקה שעתיים שלוש, ושנת בוקר צהריים גם 12 שעות לא יספיקו לאדם. השינה הכי מתוקה והכי טובה והכי בריאה זה שנת לילה. לכן השמש שוקעת. לכן לא עובדים בשעה הזו, כי זו שעת מנוחה, ואנחנו הפכנו את המנוחה לתרדה, שכל צרות האדם מגיעות בלמד יוד, למד יוד תף, בלילה. תראו כמה ילדות צעירות, הרי פעם, ככה מביא הבן איש חי, היו מתחתנים, ואחרי שהם מתחתנים היו מביאים ילדים, ואחרי שהם מביאים ילדים מחתנים את הילדים, היום קודם כל מביאים ילדים, אחרי זה בחופה היא כבר עם בטן נכנסת לקידושין. במקרה הטוב, זה לפעמים כבר יש לה ילד ואז היא מתחתנת. ואז היא מתגרשת, והילדים שלה גודלים, והילדים שלה בסוף יוצאים בחדר של אמא בפעם השנייה והשלישית. איזה דור? תהפוכות אמא. אמא שלא ידעו דרכי. שאיבדו את השפיות, איבדו את הבושה. פעם בחור עם בחור לא היה יוצא החוצה, מחבק, מנשק אותו ליד מישהו, שמה לא יחשבו שאני לא מהמקום הנכון, שלא ברחתי מהארון. היום אם אתה אומר שאתה הנטי כאלה, אתה בושה, אתה פרימיטיבי, אתה לא נורמלי. היום כל פרסומת זה שתי חברים. פרסומת למאכל של תינוקות זה שתי אבות. מה שפעם היינו מתביישים ומתביישות, היום הם גאים וגאות. למה? כי דור תהפוכות אמא. התהפכנו לגמרי, השתגענו לגמרי. אמא לא ידעו דרכי. איבדו את הדרך שלי. ומה קרה שאיבדנו דרך? נהיינו טובים יותר? לא. נהיינו מחונכים יותר, מכובדים יותר, מאושרים יותר, בריאים יותר? לא.
כל הדור הזה גמור. כל הדור הזה תחת כדורים של הרגעה, של רגיון, של רטלין. כדורים שסוסים בולעים נפטרים. אנשים בולעים אותם בוקר, צהריים וערב, שחרית, מנחה וערבית. כדורים של סוסים, כדורים של דיכאונות, של בריאות הנפש. פעם הורים, בן איש חי בהמשך פה מביא ככה, פעם הורים היו מביאים מעל 10 ילדים. עם שתי מטבעות ושתי פרוסות אוכל. כולם היו מעט תואמים, אוכלים, מבסוטים, בריאים, אוהבים, מאוחדים. סביים. זה הגיע לגיל שנה, מודים את הבגדים, מורידים את הבגדים ממנו, מעבירים לקטנצ'יק. 10 אחים, כולם לבשו את אותם בגדים. וככה מגדלים מעל 10 ילדים. ילדים בריאים, מאושרים, לא חולים, לא בנפש, לא בגוף, גם לא בראש, בטח לא סוטים, כי לא היה את כל המכשירים והמסכים. והיום מגדלים רק 3-4 ילדים. לפעמים גם זה איזה 2 כלבים וחתולים. והילדים יוצאים דפוקים, שובשים, סוטים, חולים, בלי טיפת הרך לחיים. למה? כי הפכנו להיות, הפכנו. דור תהפוכות. התהפכנו. הפכנו את אורנו, הפכנו את דתנו, הפכנו את תורתנו, אמונתנו, והפכנו את המוסר שנתן לו, נתן לנו הקדוש ברוך הוא. כי איבדנו את דרכיו. פעם בחור צעיר היה עולה לאוטובוס עם רואה זקן. זה היה בדם, לא צריך תורה בשביל זה. אם רואה זקן עולה, עומד, מושיב אותו, גם מסדר לו את המכנס ונותן לו לאכול פרוסה אם יש לו בילקות. היום זקן עולה לאוטובוס, הוא מסכן, רועד על העמוד, נופל בזמן שהילד הקטן מעלה סטטוס חדש לפייסבוק או עושה סרטון של 15 שניות בטיק טוק. אתם יודעים למה זה? כי התהפכנו. כי התהפכנו למי שהכתיב לנו את ספר המוסר. מי שנתן לנו מוסר חיים, ובא רבי יוסף חיים, בן איש חי, לפני 110 שנה פלוס מינוס, ואומר רבותיי, יגיע דור שלא תאמינו שהוא יגיע. המבוגרים שיושבים פה שומעים אותי ואומרים לעצמם, אני מאמין, כן? כי אני לא מביא את זה מהתורה, אלא מביא את זה מהעובדה הקיימת במציאות המראה. אני רק מביא את איך שהתנהגנו לפני 40 שנה, ואיך שמתנהגים בארבע דקות האחרונות, ואיך נתנהג בעוד 4 שעות, עוד 40 יום, עוד 4 שנים, עוד דור אחד, שלא נדבר על 4 דורות. פעם אישה לא הייתה יוצאת החוצה מהבית אם היא לא היה לה הכפתור האחרון פה סגור. אין דבר כזה יציאה מהבית. היום היא לא יוצאת מהבית אם אין לה 2 פסים על הגוף. אתה אם לוקח את הבגדים של האישה, שם על המשקל, הוא כותב לך ארור, אין בגדים. היום ככל שזה יותר קצר, זה יותר יקר. אבל זה הכי זול שיש בעולם. פעם זה היה ארוך, כבד וזול. כי זה הדבר הכי יקר שיש בעולם. נכנסנו פה לדימונה עכשיו, אז אתה עובר, עוצר, מעבר חצייה. לרגע חשבתי שיש פה חוף ים בדימונה. אנשים פשוט עם חוטים על הגוף. וכל אחת עם הקעקוע שלה, כל אחת עם הפוזה שלה, כל אחת עם הבושה וחרפה שלה, שאתה מסתכל ופשוט בא לך להקיא על מה שנהיה ממנה ומכולנו, ואין קשר לדת. זה קצת בושה, זה קצת כבוד, קצת ערכים, קצת דרך ארץ. אתה רואה אמא בת 50, אין לה בכלל בגדים. איך את מגדלת את הילדה שלך? מה איזו דוגמה את מראה לה? מה ראינו מהסבתות שלנו, מהאימהות שלנו? ראינו כבוד, ראינו דרך ארץ, ראינו שלום, ראינו לא למלחמה. ראינו לכבד, ראינו לעזור, ראינו לנחם, ראינו לרגש, ראינו לאהוב,
מה הם היום רואים? הכל תחרות. הכל בושה וחרפה. הכל ישר עולה לאינסטגרם, לפייסבוק, לזה. היום ילד בא לאמא שלו לדבר עם אמא שלו. אמא שלו עסוקה. היא באמצע להתכתב, באמצע להעלות, באמצע להרים, באמצע לסרטון שהיא עשתה חדש. באמצע לא יודע מה, אבל אין זמן לילדים. אנחנו גדלנו שאמא שלנו הייתה צמאה שנבקש ממנה משהו, שנצטרך אותה, שנרצה לדבר איתה. היום הילד צמא לדבר עם אמא, ואין לו אמא למרות שהיא חיה. אומר הבן איש חי, למה? כי אנחנו בדור תהפוכות המה. אנחנו בדור שהתהפכנו. התהפכנו על דרך הקדוש ברוך הוא, על דרך השם הטהורה. והמה לא ידעו דרכי. כל הצרות שאתה רואה זה כי הם איבדו את הדרך שלי. יש לי דרכים יפות. יש לי דרכים של צניעות, של קדושה, של טהרה, של גבר שמתגעגע לאישה. היום הוא כבר לא מתגעגע אליה. היום לא משנה בסיטואציה, הכל מותר. הכל אפשר. לכל דבר יש תחליף. לכל דבר אפשר אחרת. אבל בדורות של 40 שנה אחורה, היה זמן, היה מקום, היה ערך. היה געגוע. לא הכל היה בהישג יד. והכל היה בא קשה. כמו שאומר רבן ישחי, מה שבא קשה, בא בזה התפך, בא בקושי, נשאר שלך. אבל מה שבא אליך בקלות, ילך ממך בקל ומהר. היום הכל משיגים מהר. היום הכל משיגים במהירות. פעם היינו משיגים הכל לאט. אתה מכיר מישהי? עד שהיא תסכים לצאת איתך, ועד שהיא כבר יוצאת איתך, ועד שהיא תסכים לך רק לעשות לקרה בשיער. מה פתאום? פעם זה היה, הולכים לקפה, נותנים לה זר פרחים, עולים אחר כך לאיזה מסעדה, אחר כך מתפתחים קצת לבשרים, אחרי זה אולי, זה אולי. היום אין, היום קודם כל בואי נראה איך שזה, ואחרי זה אולי נצא לקפה. למה? כי דור תהפוכות המה. לא ידעו דרכיהם. שכחו את הדרך שלי. שכחו את הערך של החיים. אין להם, אין להם. הם יותר חכמים מאלוקים. הם כתבו ספרים חדשים. בזמן שיש ספר אחד שמסתובב בכל העולם. אחרי 2000 שנות גלות. אחד במאיר, רק אחד תמה, אחד קפקז, אחד טריפולי, אחד זה, אחד פה, בוחר, איפה? מאיפה לא בא? מרוקו, טוניסיה, מאיפה לא באו? מאיפה לוקח את כולם? כולם עלו עם ספר אחד, כולם פתחו אותו ספר, אותם אותיות, אותם מילים, אותם רווחים, אותם הכל. הקדוש ברוך הוא תכתוב לך 1001 דעות חדשות, 201,000 ספרים, אבל יש ספר אחד שלא תשנה אותו בחיים. זה הספר שנתתי לכם לילדים שלי. אביכם שבשמיים. נתתי לכם ספר שאם תלכו לפיו, יהיה לכם רק טוב בחיים. אמא פעם הייתה דוגמה לילדים. גם היום היא דוגמה לילדים. רק איזה דוגמה היא היום. אמא פעם הייתה נותנת דוגמה. איזה דוגמה יש היום? מישהו פה פעם ראה, חס ושלום, מישהו פעם ראה פה? אמא שלו חזרה הביתה מסתולית, אמא שלו ישבה סעת לה, נדנדת, אומרת לבן שלה, יא בני כפרה, עלק, תרים אותי למיטה, אמא שיקורה. אני לא זוכר אמא שלי שיקורה, בטח לא סבתא שלי שיקורה. אתם יודעים לאן גודלים הילדים של היום? להורים מסתולים שיקורים, לאמא מתנדנדת חוזרת מברים, אחרי שנגעו בה ורקדו איתה מיליון גברים. זה דוגמה לילדים, זה בושה לילדים. ולא פחות בושה ממה שהילדים יגיעו לאן שיגיעו, יהיה בושה להורים. תראה ילדה בת 16, מתנהגת כמו בת 30, יוצאת לטייל עם שחקנים, עושה איתם מעשים. כולם פה אשמים. כולם פה אשמים. אתם יודעים בעיקר מי? ההורים. ההורים! שלא רצו תורה, מצוות ומעשים טובים. רצו ליבה. רצו תהפוכות המה.
הם לא רצו ידוד רחי. הם רוצים חופש. להיות עם חופשי בארצנו. לעשות מה שבא לנו. לתמד גופנו. יושב עם ילדות מסכנות שהיו עם בדואים וערבים ועם גויים ועם מי שאתה רוצה. אני יושב בוכה איתם. ואני מסתכל על 40 שנה אחורה, כמה אני מכבד גויים. את השיעורים שלי שומעים גויים. מתקשרים אליי בדואים, דוקטורים, רופא שיניים. התקשר אליי בחור בדואי, היה מלווה בריבית, אמר לי, בגללך, וואלה, בהולויים, בהולויים, בגללך הפסקתי, אומר לי. בהולויים, הוא אומר לי, הפסקתי, בהולויים. אמרתי לו, אשריך, בהולויים, אשריך. אני, וואלה, בהולויים, הפסקתי, אומר לי. 700 אלף, אומר לי, אני ותרתי לכולם. תראה איזה, איך אני גאה בך, נשבע, אני גאה בך. אומר לי, וואלה, אם היה אפשר להביא אותך אצלנו למסגד, היי, אני כמו שייך, היית עושה שיעור על ריביות. שאתה אמרתי לו, מאיפה באת לי כפרה? אצלנו לא מודים על זה, יש דבר שם עולה. בהולויים, אומר לי, בהולויים. אני אומר לו, אני גאה בך, אני אין לי, חס שלום, אני לא נגדם, אני ההפך, אני אוהב את כולם. אני מספרים שסבא רבא רבא שלי, רבי יעקב יצחק, מייסד באר יעקב, היו באים אליו גויים להתברך אצלו. היו מתים עליו, והוא היה אומר להם, רבותיי, אתם, אני אברך אתכם את האחד. לא לגעת ביהודיות. לא לגעת ביהודיות. פעם אמרתי לחבר טוב שלי, אשרף, אני מאוד אוהב אותו. מאוד אוהב אותו. והוא מאלה שיודעים להבדיל בין מה שאני אומר בשיעור לבין זה שהוא יודע שאני אוהב בני אדם, ולא משנה אם יהודי או גוי, מכבד את כולם. אמרתי לו, בחיית אשרף, היית רוצה שאחותך, היית רוצה שמישהי תביא לה, היית רוצה שזה יהיה הפוך. אתה יודע, כל אחד אוהב את הדת שלו, את הדת שלו. צריך להפריד, צריך לאהוב, לכבד בנפרד. הסכים איתי. אתה רואה היום, היום הילדות חיות בכפר, נמצאות בכפרים. אין מדבר, אין אומר, אין מזהיר, אין בושה. הייתי עם מישהו, אמרתי לו, תקשיב, אני לא, אני אומר לך את האמת ככה, אני באות אליי לשיעור הרבה נשים שאני, יש להם תאווה של נשים, וגברים שיש להם תאווה לגברים, ואני מחבק אותם, את הגברים אני מחבק אותם, באמת, אני מרחם עליהם, כאילו חיבוק שאם הוא יגזים, הלכה לו היד, אבל מרחם עליהם, סכן, זה התאווה שלו, כמו שיש גבר שיש לו תאווה לנשים, יש גבר שיש לו תאווה לגברים, מרחם עליהם, כואב לי עליהם. אני חס שלום, אני לא חס ושלום, אני מרחם על כל אחד שנפל לתאווה כזו או אחרת. ואני באמת מרחם עליהם. אני לא מבש להגיד שיש ביניהם מקסימים, טובים, נשמות טהורות, שפשוט נפלו למקומות הכי נמוכים בעולם. אני פשוט לא מבין ונגד וכעוס על אלה שמתגאים בתאווה שלהם. זה לא מובן לי. יש לי בנות באות אליי שיעור, אומרות לי, הרב, אני לא מתחתנת, והייתי רוצה, זה, מה, אבל הבן פורת יוסף, מה חסר, למה את לא מתחתנת? אומרת, זה לא הבעיה בהם, זה הבעיה בי. אני נמשך את הצד שלי. ואתה יכול לשאול שאלה? בחודש הזה שלכם, של ה... אל תגיד שלכם, זה לא קשור אליי. אפשר, אני אמר לה, דעת מה? בסדר. בואי נעזור לך. היא לא גאה במה שהיא נפלה. אני אומר לכם, זה לא נורמלי. במדינת היהודים, ככה מתנהגים יהודים, שגאים בבושה הכי גדולה שיש בתורה ויהדות בכל העמים. לפעמים אני אומר, אין מצעד של גאוותנים מסתולים. כל אחד לכם בקבוק, אני סטלן. אין מצעד הסטלנים. אין גם מצעד הנכים. ואין שום מצעד של תאווה כזאת או אחרת שצועדים. או סוגרים ערים שלמים, או עושים חודש, חודשיים של ה... במה אתה מתגאה? את מי אתה מרומם? מה אתה צועד ברחובות ועושה מסיבות? שאתה, יש לך תאווה שהיא לא נורמלית אצל כל הדתות? פעם היה... אלי, דיברתי עם הבחור הזה, אז הוא אומר לי, מה, עזוב, תהיה חדשני. אנחנו בשנת 2020. אמרתי לו, יש לך בנים? אמר לי, כן. אמרתי לו, אני מאחל לך שיהיה לך בן שיביא בערב שבת חבר. תעצבן עליי.
למה אתה אומר את זה? אמרתי, כי אתה בעד זה. אני לא בעד זה, רק אמרתי, תן להם לחיות את החיים. אמרתי, נו, אם ככה, שהבן שלך יביא חבר. כעס, נפגע. אמרתי לו, על מה אתה נפגע? אתה תומך בהם? אתה מצדד בהם? אתה מבין אותם? מה אכפת לך שלך אחד כזה הבית, שיחיה לך בתוך הארון ויצא לך מדי פעם? את התאווה שלהם אפשר להבין, צריך לעזור להם. אבל לפרסם את זה ברבים, להיות גאים? לא סתם נקראים גאים. כי מה שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה שונא בעולם זה גאוותנים. שנאת השם הכי גדולה, זה גאווה, זה מי שיש לו גאווה. והם קוראים לעצמם גאוותנים. והם טיילים ברחובות גאים. במה אתה גאה? שאתה לא יכול להביא עם בן זוגך ילד? שאת לא יכולה להביא בן ילד עם הבת, עם הבת זוג שלך? כל העולם הזה חי על פריאה ורבייה, על המשכיות הבריאה, על הוא והיא, על חיבור. תראו איך התהפכנו, תראו איך השתגענו, תראו לאן הגענו, שאנחנו גאים בבושה הכי גדולה. ופעם היינו מתביישים, אפילו לא רק במילה גאווה, אלא במידת הגאווה. התהפכנו. אל תהיו מופתעים למה הילדים שלנו השתגעו, ולמה הילדים שלנו התחרפנו, ולמה הילדים שלנו איבדו דרך. כי דור תהפוכות המה. הם יאבדו. הם לא ידעו את דרכי. לא שלחתם אותם לחינוך שילמדו אותם דרך ישרים, מסילת ישרים, אורחות צדיקים, קו הישר, אורחות יושר, כיבוד הורים, ביקור חולים. כל מה שעכשיו אמרתי בכמה רגעים, כתוב בשולחן ערוך של רבי יוסף קארו, מרן הבית יוסף. שם כתוב דרך חיים. ומה מלמדים את הילדים היום? הפוך מהחיים. לחיות חיים מתים. לדעת להיות חכם, להיות גאון, להוציא תעודות, ללכת לאוניברסיטה, להיות חוכמה מטורפת ואדירה. אבל לשכוח להיות בן אדם. אז אולי יתקבל בבית עורך דין, או דוקטור, או אחד שיודע לספור חמוצים. אבל יעשה לך חמוץ בחיים. כי אני מעדיף את הבן שלי, ענב, פשוט, נחמד, מתוק, נעים. שאני אזדקן, שהוא יעשה לי נעים ולא יזרוק אותי בזקנות שלי. מאשר חכם, גאון ועשיר, שאני אזדקן ואני אצטרך אותו, הוא ישלח אותי לבית אבות מלא בקורונה. וזה הדור שלנו. במסכת סנהדרין, מדברים על דור בני הכלב, שזה הדור האחרון. אמת. ידוע שזה יהיה המצב הזה. צדיק וב, צדיק זין, סוטה מנתת, בדיוק מה שכתוב שם. אבל בן איש חי ככה, בקטנה רציתי להקריא לכם, ככה ב-40-45 דקות שאנחנו פה ביחד, מה זה דור תהפוכות המה. זה היה על קצה המזלג, זה היה, כמו שאומרים בשפה שלנו, ממש בקטנה. אבל אחרי השיעור הזה ככה, אולי אחרי הדקות ככה איתכם ביחד, אולי נתעורר. שנשנה את הדרך שבה הלכנו עד היום. טוב, לפחות אם לא למעננו, למען דור ההמשך שלנו, בנינו ובנותינו. כי היום ילדה בת 17 סוגרת דלת עם חבר רביעי, זה לא נורמלי. ההורים שלי זוג נשוי עד היום בגיל 60. לא זכור לי בתור ילד נער וגם בוגר שהם סגרו דלת מולנו בחיים. כל דבר יש עת זמן, מקום. ואנחנו איבדנו גם את הזמן, גם את העת, וגם את המקום. כי כפרנו במקום שהוא הקדוש ברוך הוא. אז אולי נתעורר אחרי שיעור קצר וקולע, כדי שנדע מה חשוב בחיים. החשוב בחיים זה ללכת בדרך האלוקים, כי זה דרך מפתחים, ובשפה של כל הדתות היא נקראת דרך המלך. אז במקום להיות עבדים לתאוות החיים ולעשות שטויות וליפול ולשלם עליהם תשלומים כבדים, אולי נחזור לדרך, לדור הזה שממנו התהפכנו, נתהפך שוב ונחזור להיות כמו שהקדוש ברוך הוא דרש מכל אחד מאיתנו, וניישר דרכנו ואורחותינו
ונחיה חיים מאושרים מעתה ועד עולם, אמן ואמן. קהל קדוש, משפחת אזולאי, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. ודאי לי שכמו שאהבת תורה שיש בכם, ככה יצאו פה גם הדברי תורה, שדברי התורה האלה ייכנסו ויחדרו לכותלי הבית ויעידו עליכם אחרי 120 על השיעור הזה. ומי ייתן שבזכות שתקיימו את השיעור הזה ונחזור להיות טובים כמו שבאנו, או טהורים כמו שנולדנו והיינו וראינו כמה שנים אחורה. אם נחזור לשם ונחזיר ילדינו לשם, נזכה ללכת מכאן עם חיוך על הפנים ולא זקנים מבוישים. אז משפחת אזולאי, הבן, רפואה, הבת, האישה, כל האורחים הנכבדים, כל אלה שהגיעו מההתחלה, חיכו, וכאלה שבאמצע נכנסו, כולכם מהשמיים ומפי הקדוש ברוך הוא תהיו ברוכים. השם ייתן לכם ויוסיף לכם 1,000 פעמים על טוב לבכם, וייתן לכם הקדוש ברוך הוא כלבבכם הטוב, וכל עצתכם ימלא, אמן ואמן. קהל קדוש, אני מודה לכם. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 050-63-222-63. אני מודה לכם על הערב הזה. אם אמרתי דברים שהם חס שלום פגעו עם מישהו, אני מתנצל. הכל היה מהספרים הקדושים. הכל היה כדי לתקן את דרכנו, של אנחנו, כמוני, אולי חלקכם לא, אבל כמוני, שטעינו ועדיין טועים, בשביל שנחזור לדרך הישרים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.